אתה מחזיק. צלם, צלם. תשים למה? לחדרה? תשים לחדרה, כן. תסתכל על המספר. יופי, יופי. כולם לקנות. כולם לקנות. לא, תקנו כרטיסים, מה יש לך? שבוע הבא משחק חשוב. תעשה, בעלה לכרטיסים בעזור. יואו, כמה נשארו? כמה נשארו? בואו, אתה משווק מחירות, חבל על הזמן, מוני. יש לך בעלה לכרטיסים, אז מי עוד לא קנה? מי עוד לא קנה? מוני, אתה סוחר, מוני. איתן, בולגרו! תקנה גם לאיתן, אין לו. הוא לא יודע מה הוא רוצה, כמה הם באים. מה אתה מצלם? מי שקנה? הוא בא עם דור, הוא בא בלי דור. מי, אתה קנית? תראה לי. זה זויאב. מה יש לך עוד בארנק? שים לב. אין כלום. וויבוס, וויבוס. לא תקעת את זה. וויבוס. או יופי, הנה יש לך כרטיס. יאללה, יופו! דוקטור, אתה קנית כרטיס לחדרה? לא. למה עוד לא קנית? אני בחינם, יש לי קשרים בעיריית חדרה. איך תקנס לחינם? מה אתה חושב, הכל חינם? אביטל זה, הם מושחתים שם, הם נותנים לי כרטיס בחינם. איך ייתנו לך איזה עוד? אתה צריך לקנות, מה? יש לי קשרים בעיריית חדרה. מה, אחרי זה ייגמר, אתה לא תכנס, מה? הלל יפה, בבית חולים. סליחה, יש לי עניינים ממילא. בבקשה, לא לצלם אותם. יש לו קשרים בהלל יפה בחדרה. זה שבוע הבא בחדרה ילמדו מה זה בורקס מספר אחד בארץ. איזה בורקס? נאמבר 1. נאמבר 1. וואלה, כיוון יפה לא מנצחים אם לא בורקס. וואלה, כאילו, אין לנו בורקס. אנחנו אוכלים פה ג'חנון. מוני, אל תקצר, אתה עבוד עליי. אתה כל פעם אני מצלם אותי ומערבב אותי. לא, לא, לא.